שם, על שפת אגם, היה יער קטן. היער הזה היה כל כך קטן שהיה בו רק עץ אחד. בעצם לא עץ, אלא עצה. עצה יועצת לתפארת משורשים ועד צמרת. ביער הזה היו גם שני שיחים, היו בו שלושה פרחים, והייתה גם אבן, סתם אבן רגילה. והאבן הזו מונחת, נשכחת ככה ביער, באמצע הקרחת. בצידו האחד של היער התגורר מר אוגר. ומדוע קוראים לו אוגר? מפני שהוא כזה. הוא אוגר וצובר, מסדר ושומר, בכל יום שעובר הוא חוזר וסופר כל גרגר וגרגר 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 שאף פעם לא יהיה חסר. כזה הוא האוגר. בצידו השני של היער התגוררה גברת ארנבת. גברת ארנבת אוהבת לעבוד בגינה, היא מגדלת שם גזר, בצל, אפונה, תירס, כרובית, בטטה, חציל, קולורבי, פלפל ואפילו דחליל. בצידו השלישי של היער גר הזאב. את הזאב אף אחד לא אוהב. בבוקר אחד, כחול ובהיר, הגיע לכאן קופיפה שאיש לא הכיר. אני מטיילת נודדת בעולם, מעמק להר, בין שלולית לאגם. יש לי כלום, אז כלום לא חסר, כי כלום זה הכל ואפילו יותר. יש לי ראש נבון ולב זהב, תמיד מסתדרת בכל מצב, תמיד מסתדרת, אבל עכשיו הבטן שלי מלאה ברעב. יש לי כלום, כלום זה הכל, אבל רק שכלום אי אפשר לאכול. בננה! בננה משוננה, לבן בננה, שמן בננה. פליכס, את לא בננה! אau, רגלי המסכננה! הגזע כואב לי מאוד. כמה
כמה אפשר לעמוד, לעמוד. מצאתי גרגר, אין על מה לדבר. פשוט מצאתי גרגר, לא פחות ולא יותר. מצאתי גרגר. אאוץ', תיזהר. מדוע את יושבת דווקא היכן שאני עובר? סליחה, מר אוגר. רציתי רק לשאול, אולי יש לך משהו לאכול? לאכול? ודאי, יש לי המון דברים. גרעינים, זרעונים, גרגרים, צנופרים, וואו, ארגזים של אגוזים, פירות יבשים ו3,330 עדשים. מה? ביפ. מה? וואו! איזה נפלא, זה נהדר, מה תיתן לי? לך? שום דבר. מצטער, אני אוגר. אני שומר על כל גרגר וגרגר וגרגר וגרגר. ביפ. מאוד חשוב שלא יחסר, כי מי יודע מה יקרה מחר. מה מחר? אבל מר, אני רעבה היום. אני מבין, זה באמת נורא ואיום. אבל אני אוגר. מצטער, תנסי במקום אחר, תודה וסליחה, אני ממהר. ביפ. טוב. תודה וסליחה גם לך, חבר. ומה עכשיו? פשוט אשכב לי על הגב. אמות לי ברעב. לא נוח לי למות ככה. לא. לא. נו די. לא יכולה למות ככה. אני רעבה מדי. מה זה? מתי צמח כאן הבית הזה? מי גר פה? מה? ארנבת. ארנבת! מי שם? אני! קופיפה קטנה, מורעבת. יקרה, מה קרה? את צריכה עזרה? קצת לא נעים לי לבקש. את לא צריכה להתבייש. אני חברה שלך. ואני רעבה כל כך, רק תני לי משהו לנשנש, לא חשוב מה שיש. לנשנש? מה פתאום? נשנושים זה נורא ואיום. לא, זה איום ונורא חביבה. נשנושים עושים קלקול קיבה. אצלי אוכלים רק בצורה מסודרת. מה את אומרת? אז אולי ארוחת צהריים? ארוחת צהריים הייתה לפני שעתיים. אצלי אוכלים רק בזמנים קבועים. אז אולי קינוח, משהו טעים. אם לא אוכלים, אז אין קינוח. מה? אין קינוח וחבל על הוויכוח. אבל אם תהיי פעם בצרה, תזכרי שיש לך חברה. ארנבת מתחשבת שאוהבת להגיש עזרה. כי כשנותנים לעולם, העולם נותן בחזרה. כשנותנים לעולם, העולם נותן בחזרה. באמת משפט נהדר.
אפשר לאכול אותו? אי אפשר. בטנונת מסכנה, בטני הקטנטנה, אף אחד לא מתחשב, אף אחד לא שם לב, אף אחד לא יודע מה זה להיות רעב. אני יודע. מי זה? אני, הזאב. הזאב! אימא'לה, הצילו! הזאב! אני יודע מה זה להיות רעב, ואני מכיר את השכנים, כאלה קמצנים אף פעם לא נותנים. מה? אתה מכיר את הארנבת ואת האוגר? בטח, להם יש, להם כלום לא חסר, אבל לתת הם לא יודעים. זה נורא. כן, באמת, לא נעים. אם כל אחד היה נותן רק קצת, מעט, למי שאין, אז העולם היה הרבה יותר הוגן. הוגן? כלומר יותר טוב ונעים. כן, וטעים. את יכולה לרדת. נוח לי כאן. את פוחדת? אתה מסוכן. אני? איזה קשקוש. אני זאב חמוד וחלשלוש. אני זאב מתחשב וטוב לב. אני דווקא התכוונתי להזמין אותך לארוחה. ארוחה! איתך! את לא צריכה לפחד. אני פשוט זאב בודד. טוב, זו לא חובה. את יכולה להישאר רעבה. אני שוב אוכל לבד. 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 הוא דווקא נראה נחמד. אם תתחרתי. בעניין הארוחה, אני משאיר דלת פתוחה.
ריח טוב, של אוכל מבושל, ריח של שום ובצל, זה סימן מצוין. זה סימן שהוא באמת התכוון לאכול איתי, הוא לא התכוון לאכול אותי. אבל מצד שני, הוא בכל זאת זאב. הוא יודע מה זה להיות רעב. מצד שלישי, אני ממילא פה בסביבה, ואני מוזמנת לארוחה טובה, מצד חמישי, שישי, להיכנס או לא להיכנס? זו השאלה. אנחנו, ברשותכם, נמשיך בעלילה. ובינתיים, בבית הזאב, זמן הארוחה מתקרב. מונו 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 נוסיף קצת מלח, מנה וקצת פלפל, מנה אני שמח, הריח קורא לך כי הזאב יודע לבשל. זאב? זאב? איפה את? כאן! כפיפה, יופי שבאת. אוכלים? סבלנות, עוד מעט. סבלנות, סבלנות, לא קונים בשום חנות. שבי לך ליד השולחן. כאן. האוכל כמעט מוכן. מה אוכלים? חמודה, לא חשוב מה אוכלים, חשוב איך אוכלים. חשוב מאוד לשבת בנחת, לאכול בנימוס, עם מזלג וצלחת. כן, מתי אוכלים? חמודה, לא בריא לאכול בחיפזון. ראשית כל, ברכת המזון. בואו לשולחן. בואו לשולחן. לאכול הגיע הזמן. לאכול הגיע הזמן. מזמן. ארוחה נחמדה. ארוחה כה נחמדה. אין מסיחים בשעת הסעודה. בתיאבון. מה יש בסיר? אתה מסתיר. הפתעה. משהו טוב. את בטח רוצה לראות מקרוב. כן.
כדורסל. כן, אבל מה נאכל? היום נאכל, כן, מה נאכל? היום נאכל, כן, מה? היום נאכל כן, מה נאכל? אולי תגיד סוף סוף? מרק קוף. מה? כן, כן, כן! בעצמך אמרת שצריך להתחשב, גם אני מסכן, גם אני רעב. אאו! איי, איי, איי! אח! אאו! לא, לא, לא! כן, כן, כן! לא, לא, לא! כן, כן, כן! איי, אבל זה לא הוגן! זה כן הוגן. ככה זה בטבע, אחותי. היום אני אוכל אותך, מחר תאכלי אותי. רגע! שמעתי משהו. אתה שומע? מה? דפיקה בדלת! מה? תעזרו לי! בחיי! את צודקת! דפיקה בדלת! אאו! איזו שמחה! אולי חברים, אולי משפחה, באו אליי לארוחה! סליחה. אני כל כך נרגש, אני שונא לאכול לבד, חוזר מיד. חכי לי כאן. אין בעיה, קח את הזמן. רגע! אוי! אוח! אוף! זה לא מצחיק, הסיר הזה נורא דביק! איי! איי! אוי! טוב, אני רואה שאין ברירה. אברח מפה בסיר סירה. מוזר מאוד. מאוד מוזר. אף אחד ושום דבר. מה זה? איך זה? איך זה קרה? איום ונורא! איפה הארוחה? הארוחה! היא ברחה! היי, זאב? מה קרה? אני לא רוצה להיות לבד. מה? אני לא נחמד? אתה נחמד, אתה נחמד מאוד, אבל עד שמצאתי חברה! למה היא ברחה? למה היא הלכה? למה? למה היא לא חיכתה? אולי בגלל שרצית לאכול אותה? אני? מה פתאום? התכוונתי רק לטעום. זאב? רוצה לשמוע עצה מעצה? לא כדאי לך לאכול את החברים שלך. למה?
כי אז החברים לא נשארים, מבין? אם אוכלים אותם, הם נגמרים. או בורחים. אז אני שמח שהיא ברחה. באמת? היא חמודה נורא. הייתי רוצה כזו חברה. רוצים עצה מעצה? כן. כן. שתו מים. ברחתי משם. אני אחצה את האגם. אני בורחת מהיער הזה למקום אחר. לכאן. אני לא אחזור יותר. מה זה? אני שוב כאן? ביער הקטן? מוכרחה לצאת מכאן ודי. הסיר הזה נדבק אליי. ריחות טעימים. מתחשק לי לאכול את עצמי. ריח נהדר. וסיר מלא בשום דבר. מה חסר?
חול, קצת עשב, קצת יותר, להוסיף אבן, טריה ובשלה. מרק אבן. נפלא. מרק אבן. מדהים. גם מזין וגם טעים. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. אתם יודעים מה אני חושבת? אני חושבת שלאוגר ולארנבת לא אכפת בכלל שאני מורעבת, אבל הם יקפצו מרוב שמחה אם רק אזמין אותם לארוחה. אולי יש לך אש? אש? יש. מים? מים? מיד יש מי אגם, מלוא הכד. גלו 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 גלו. יש. אש. יש מים. יש סיר ויש שיר. איפה השיר פה? שירו איתי כולם, שישמעו בכל העולם. אוקיי. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. עוד פעם מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. מר אוגר, שלום לך. שלום וסליחה. מה יש לך בסיר? מרק אבן, מכיר? מכיר. מכיר? לא מכיר, אבל שמעתי את השיר, זה באמת טעים? איזו שאלה.
זה מדהים, זה נפלא. מה? רק אבן יש בפנים? לא סתם אבן. אבן קסמים. פשוט שמים במים חמים וצ'יק צ'ק. יש מרק. אבן קסמים, רעיון גאוני, מאוד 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 מסחוני. כך אפשר לאכול יותר ויותר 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 בלי לבזבז אפילו גרגר. תרצה לאכול איתי? כמובן, יקירתי. אפשר לטעום? בוודאי. אחריי. תענוג, קצת מתוק, קצת חריף. לו רק היה לנו מלח, מלח היה מוסיף. מלח? מה הבעיה? יש לי בבית מלחייה, מיד חוזר. מר אוגר? אולי במקרה יש לך חיטה? חיטה? כמה גרגרים? אני אשקיע כאן כמה גרגרים. גרגר ועוד גרגר ועוד גרגר. אני ארוויח פי 20. בוודאי, יש עוד משהו שאת רוצה? מה שתמצא, אני מרוצה. טוב, אז שוב, תודה רבה על ההזמנה לארוחה. בשמחה, בשמחה. תודה רבה גם לך. סידרתי אותך. נחשו מי מתקרבת. ארנבת. ארנבת חמודה, תצטרפי אליי לסעודה? אני? אולי, תודה. נו, מה יש? את לא צריכה להתבייש. לא אומרים לחברה, כי כשנותנים לעולם, העולם נותן בחזרה. כן, זה נכון, יקירה, אבל מה? רק אבן? אבן קסומה. קסומה, אבל זה בכל זאת קצת מוזר, רק אבן בלי שום דבר? מר אוגב יביא קצת מלח? מה? גם הוא בא? בטח, מה נראה לך? אם הוא בא, זה בטח רציני. אם הוא בא, אז גם אני. מושלם. בעצם, לו רק היה לנו גזר טרי, המרק היה הרבה יותר בריא. גזר? אפשר גם ברוקולי, כרובית. גזר, ברוקולי, כרובית? גזר, ברוקולי, כרובית. גזר, ברוקולי, כרובית. מיד אני קופצת להביא. גזר, ברוקולי, כרובית. גזר, שלוק אותי חבית. גזר, שלוק אותי חלולית. גזר, שלוק אותי כללית. מרק אבן, מרק פלאים, טרדאו נאו נאו נאו. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. אני הבאתי גם שעועית, עדשים ואטריות. זהו, זה רק אנחנו שנינו, רק אני ואת. והארנבת, הארנבת תבוא עוד מעט. הארנבת? לא, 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 אני הבאתי גם תי.
חומוס, בטטה ופטריות. הזאב! הזאב מתקרב! הזאב, מה עוגר להסתתר? הזאב! ריח גן עדן. מתחשק לי לטעום. לא. זה לא מנומס, מה פתאום? אני בכלל לא מוזמן. בטח שלא. זה מובן. התנהגתי כמו פרא אדם אמיתי. בעצמי לא הייתי מזמין אותי. כל כך הייתי רוצה להצטרף לארוחה. לאכול יחד, לאכול בשמחה. נמאס לי להיות לבד. בלי חברים. בלי אף אחד. היי! קטנטונת, אני מצטער. בחיי. לא אפגע בך יותר. רק רציתי לבקש סליחה. ותהנו לכם בארוחה. זאב! היי, זאב! אני מזמינה אותך! אותי? כן. את בטוחה? כן. אותי? את מזמינה אותי? כן, אני מזמינה אותך לארוחה. תודה רבה, בשמחה. אבל קודם כל נבטיח יחד הבטחה. אתה לא תאכל אותי ואני לא אוכל אותך. אני מבטיח, ושנינו יחד נתגבר ולא נאכל גם את הארנבת וגם את האוגר, רק מרק! רק מרק! אני אביא כלים נעים שהמרק יהיה עוד יותר טעים. גברת ארנבת, מר אוגר, בואו, כבר לא צריך להסתתר. אני תמיד אמרתי, אל תסתכל בזאב, אלא במה שיש בתוכו. ואני תמיד אמרתי שטוב שני זאבים ביד משלושה גרגרים על העץ. אני תמיד אמרתי שלא חשוב מה אוכלים, חשוב את מי אוכלים. חשוב עם מי אוכלים. תודה רבה. תודה. תודה. מרק אבן מושלם, בתיאבון לכולם. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים.
שלא יחסר, כי מי יודע מה יהיה מחר. הנה, פה זה מוסתר ונשמר. מרק אבן, מרק פלאים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. מרק אבן, מרק טעים, גם מזין וגם טעים. מרק חם, מרק מושלם, אין כמוהו בעולם. וכך, בזכות אבן קטנה וקופיפה נבונה, זכו השכנים בארוחה מזינה, ומאז כל ערב הם יושבים להם יחד, זוללים מרק אבן בשמחה ובנחת. ואם במקרה מגיע ליער אורח רעב, מאכילים אותו כולם מכל הלב. תודה רבה. תודה חמודים. אני נרדמתי. אני נקדמתי. אני לא. איה. כן. כל הכבוד למי שנרדם. אני מקווה שלא הפרעתי למי שנרדם. ממש לא נרדמתי. רגע, שבו, בואו נדבר קצת. יש לכם כמה דקות? אז בואו נשאל אתכם. סליחה, כולם יושבים על הטוסיק, גם זה קוף? אנחנו לא אומרים טוסיק. ילדים, טוסיק זה מילה שלא אומרים. אני לא רוצה לשמוע פה את המילה טוסיק. אף אחד לא אומר טוסיק, בסדר? תגידו ישבן, אל תגידו טוסיק, בסדר? איזה מילה לא אומרים? טוסיק. למה אתם אומרים טוסיק? אני אמרתי טוסיק? לא אומרים טוסיק, זה מילה שלי. אני אמרתי טוסיק. טוב, אז זהו, אז אני יותר לא מדברת, אני סוגרת את הטוסיק. אני רוצה לשמוע, קודם כל, תתנו מחיאות כפיים גם לעופר, כי הוא גם הבמאי והוא גם המוזיקאי. שמי טל בן בינה. בקיצור. אז קודם כל אולי פשוט מי שרוצה להצביע ולהגיד משהו. לפני שאנחנו שואלים שאלות. כן, איך קוראים לך? אני מאוד מאוד אהבתי את ההצגה. מצוין, את רוצה להגיד גם למה? כן, למה? כי הייתה גם מסקרנת, גם עוד רגע חשבתי ממש לבוא ולאכול, וגם כי זה לא משעמם. כי זה לא משעמם. קצת יותר בקולה בשביל החברים שלנו. היא אמרה שזה מסקרן, התחשק לה לבוא ולאכול, וזה לא משעמם. הייתי יכולה לבוא לאכול אם זה היה עמדי. טוב מאוד. פה עם החולצה הכחולה עכשיו הצבעת? כן? גם יש בזה מתח. גם יש בזה מתח. איפה הרגשת את המתח? מתישהו. רגע. מתי שהם... לא זוכרת. יש פה עוד מישהי שמצביעה ככה יפה מאחורה. שאני רציתי גם לבוא ולאכול, אבל
מה רצית? לבשל את המרק? ופה עם חולצה לבנה, כן? היה כאן, בגלל שכל הזמן היה כאן, כל מיני דמויות, וכל הזמן הם היו משנים את כל הקולות, וזה היה ממש מרתק. כן, מתוקה. שהזאב בא. אני אהבתי את הסיפור הזה בגלל שזה מרהיב אותי, בגלל שזה הרהיב אותי, ועכשיו אני רעב. מעולה. מה אתה הולך לאכול עכשיו שאתה רעב? מרק אבן. אולי מרק אבן, כן. מצוין. מה דעתכם על העלילה? חבר'ה, מה דעתכם על העלילה? על הסיפור. הנה, יש פה מישהו שמצביע, אולי יש לו תשובה. מה דעתך? הסיפור היה ממש ממש כיף. ממש ממש כיף. הפתיע אותך? כן. הכרת את הסיפור הזה קודם? לא. יש פה מישהו ש... את הכרת את הסיפור? אני הכרתי על כפתור. נכון, מרק כפתור זה ממש אני אותו הכרתי גם על סיפור. כפתור וגם על זה. גם אני. אני מכירה גם על כפתור וגם על כפתור. גם אני. טוב, עוד פעם, אז עכשיו יופי. אני רוצה לשאול עכשיו שאלה כזאתי. אתם חושבים שהזאב למד משהו? כן. אז רגע, מי שעוד לא דיבר, כן. הוא לא למד, הוא... שכחתי, זה משהו שהוא למד. כן. הוא למד לא אנשים. הוא למד לא לאכול אנשים? מעניין. כן, מאחורה באמצע? שעומדת כן? שהזאב למד להיות נחמד ולא להיות רע. שהוא למד להיות נחמד. הוא לא היה נחמד? הוא היה נחמד. הוא היה נחמד. אבל מה הוא למד? כן, הנה פה מצביעה יפה. הוא למד להיות נחמד לחברים. להיות נחמד לחברים. אתם חושבים שזה גם משהו שאתם יכולים ללמוד? כן, וגם להיות... אז יש לי עוד שאלה מעניינת. אתם חושבים שהאוגר והארנבת? אמרנו לשבת על ה... אל תגידו טוסיק. זה לא הטוסיק שלך. שב. אז רגע, הנה פה עם החולצה הירוקה. יש פה ילד אחד עם חולצה ירוקה, ממש ילד מהיער שרצה להגיד משהו. ואני רוצה לשאול אם האוגר והארנבת למדו משהו. הוא למד לא לאכול חברים. הזאב למד לא לאכול חברים. והאוגר והארנבת? רגע, מי עוד לא דיבר? נכון, את עוד לא דיברת. הם למדו שצריך לכבד לפעמים. יפה מאוד, כן? הם למדו לא להתקמצן. הם למדו לא להתקמצן, כן. יש משהו שאתם יכולים ללמוד אם הייתם במקום האוגר והארנבת? כן. אני הייתי לומדת שצריך לחלוק. שצריך לחלוק. ואולי גם שכדאי להתחשב אם יש מישהו רעב, נכון? ואין לה אוכל. כן, חמוד. שלא להיות חמתן, הוא לקח לשמור אותם, וגם הוא לקח את כל הדברים שהוא הביא לאכול. חמוד, נכון. אבל הוא גם שם במרק, והוא גם ישים שם כל ערב מחדש, והוא גם פשוט, אתה יודע למה הוא לא כל כך השתנה? בגלל שהוא כזה, הוא אוגר. אז למה ארנבת השתנה? כולם השתנו, אבל הוא גם לוקח לו קצת לצד. קצת, לא הכל. הוא כזה, הוא אוגר ושומר שאף פעם לא יהיה חסר, כי תמיד צריך שיהיה קצת למחר, נכון? אבל הוא יכול לקחת את זה מחר. מחר הוא יביא את זה למרק של מחר, אני חושבת. אז מה נאמר לטלי? מה נאמר לטלי? מחר אולי כפתור, כן. תודה רבה לכם. תודה.